בית כנסת. זידן היה בסופה של עוד משמרת לילה. הם תוקפים את המתפללים בגרזנים. סף נפצע אנושות בקרב יריות עם המחבלים שביצעו את הטבח. הגיבור שהקריב את חייו והסתער על שני המחבלים. אם משולב מצב. הוא נכנס לשואה, וזה המזל, זה הגורל. הוא היה זה שבגופו עמד כחומה בצורה להציל נפשות רבות. תמיד אומרים שכל גבר רוצה שהגדול במשפחה הוא בן, אז זידן לא. תמיד היה אומר לי, אם אלוהים אוהב אותך, רק יהיה לך בת. כמה היה שמח וצוחק בכל שאמרתי לך, בת. מריאן? מתי תגיד לי אבא, מתי תגיד זידן? אז אני כל הזמן אומרת, למה הוא כל כך לחוץ? כנראה הוא יודע שהוא אין לו זמן מספיק שהוא ישמע את המילה הזאת מלרן. אבא. אבא? אבא, אבא, אבא. בשבילה אני ממשיכה את החיים. כי זאת מתנה מזידן. הוא השאיר מתנה מאוד מאוד גדולה. וזאת עכשיו האחריות שלי. חשבתי להפסיק את הלימודים, אבל ההורים שלי לא הסכימו על זה, גם מהמכללה לא הסכימו. זידן מאוד תמך וגם חיכש לעוד שנה שאני אסיים את ההוראה שלי, שיגידו אשתו של זידן לימדה את הבן שלי, הוא תמיד היה חושב על זה. אז אני חשבתי שאני חייבת להמשיך את הדרך שהתחלתי איתו. זידן היה מאוד מאוד גאה בהם וגם בלרן. אני לא הופתעתי מהמעשה של זידן. תמיד היה אומר שאני חי במדינה, אני חייב למדינה, אני רוצה לתת, רוצה לעזור. אני לא כועסת על המעשה של זידן, לא. כועסת על המזל. שמו בנערים וגברים אתה עובר. כשאני בבית אני מרגישה שהוא חוזר, אני מחכה שהוא ידבר.